לרפואה הסינית אין מונופול על התחום הזה של כוסות הרוח. בכל העולם, הרבה תרבויות וארצות השתמשו בו לאורך השנים. יש עדויות גם בחפירות במצרים, התגלו הירוגליפים עם ציורים של כוסות רוח מהתקופה הפרעונית. איך הם עשו את זה עם זכוכיות? כן, המצרים הפרעונים המציאו את הזכוכית, הם בעצם להם יש את ה... ועל מה אתה ממליץ? הזכוכית או הפלסטיק? שאלה טובה. יש הבדל בין כוסות הרוח מהזכוכית, שאלה כוסות הרוח המסורתיות יותר, לעומת כוסות הרוח מהפלסטיק. עבודה עם כוסות רוח מזכוכית יש בה יותר עוצמה. היא עובדת בצורה יותר חזקה, והיא בדרך כלל מתאימה לאנשים שהמבנה שלהם גם הוא יותר חזק. עבודה עם כוסות הפלסטיק, אפשר לראות את ההבדל, או שמא את ההבדל. מה יונק יותר? הזכוכית, בוודאי. מצד שני, יש אנשים שעוצמת היניקה של כוסות הזכוכית היא חזקה מדי עבורם. נשים, אנשים חלשים יותר, ילדים, ועבורם... בוא נתחיל למה זה טוב. זה למחלות, הצטננות, זה לחורף, זה לקיץ. מי ששולט בתחום הזה, כמו שצריך, יכול לטפל במגוון גדול מאוד של מחלות ובעיות. אפשר לומר שהדבר העיקרי שכוסות הרוח יודעות לטפל בו הוא כאב. הרפואה הסינית טוענת שכאב נגרם כתוצאה מחסימה כלשהי באנרגיית החיים שלנו, הצ'י. כאב בגב. כאב בגב התחתון, בגב העליון. כתפיים קפואות. בוודאי, כאבי צוואר. אנחנו לא נדגים עכשיו, אבל גם אפשר לעשות כוסות רוח על הבטן לכאבי מחזור או לכאבים כתוצאה מבעיות עיכול, על המפרקים, על הפנים. אז בואו נדגים עכשיו על יסמין. את בסדר או שקר לך בטח נורא פה באולפן? אנחנו נדגים קודם את ההנחה המסורתית יותר של כוסות הרוח בעזרת האש. חשוב אגב להדגיש, למרות שאני עובד כאן עם אש, ומכניס אותה לתוך הכוס, הכוס לא מתחממת, אין כאן... אתה יכול באותו זמן לעשות הופעה של בולע האש. אני יכול, אבל לא עבדתי על זה מספיק בבית, אז... זה מה שמצמיד? כך נוצר הוואקום? האש מגרשת, בדיוק, האש מגרשת את החמצן מכוס הרוח, נוצר לי תת לחץ או ואקום, והנחה של הכוס, לא בלעתי, אבל עשיתי את זה אלגנטי, הנחה של הכוס, כאשר האוויר לא נמצא בה, יוצרת לחץ ששואב כלפי מעלה. עכשיו, אני יכולה לקנות את הכוסות האלה ולהשתמש בזה ולעשות את זה לאחד מבני הבית? או שאתה אומר... ככה. מצד אחד הרפואה הסינית, העבודה עם כוסות הרוח הייתה בהרבה מקומות חלק מהרפואה העממית, והרבה סבתות של כולנו ידעו לעבוד איתם. אז מי שיודע לעבוד עם כוסות הרוח, כי סבתא שלו לימדה אותו... צריך מיומנות. בוודאי. בעיקר בעבודה מתוחכמת יותר של כוסות הרוח, למשל עבודה על הפנים או על אזורים רגישים אחרים. מה פה? מה אתה ככה גואל אותה? אני עכשיו... ממה? נניח שאני גואל אותה או מכאבים בגב העליון, שזה ברור, או משני צידי עמוד השדרה ישנן נקודות השפעה שמשפיעות על האיברים הפנימיים. באזור הזה נקודות ההשפעה עובדות על בעיות פוטנציאליות בריאות או בלב, אז הן יהיו טובות למצבים של בעיות של לחץ דם, הצטננות, אסתמה אפילו, וגם למצבים רגשיים. אבל כשיסמין הייתה בהיריון, היא בוודאי לא קיבלה את הטיפול הזה. לא, היא לא קיבלה, למרות שהטיפול הזה הוא לא אסור לנשים בהיריון, אסור לעשות כוסות רוח בגב התחתון ובאזור הבטן לנשים הרות, אבל בעיקרון אפשר לטפל גם בנשים הרות. רוצים מאוד. בשמחה, אני עכשיו אדגים את העבודה היותר מודרנית, יותר קולית, בלי אש. טוב גם לאנשים שמפחדים מאש או ילדים שנורא יכולים להיבהל. כאן הוואקום נוצר, יש לי כאן שסתום, אני מחבר אליו את הפייה ופשוט שואב. זה נראה כמו שממלאים גלגל. כן. וואו, תראו איך אני לא יודעת אם המצלמה יכולה לעשות קלוז, לראות את הכל עולה בתוך הכוסית. זה פשוט פנטסטי. נכון. היא תישאר עם סימנים, אני מניחה. סביר להניח שכן. הסימנים הם רצויים וברוכים. הרבה אנשים אומרים, מה, כוסות רוח, זה עושה סימנים. הסימנים האלה הם לא באמת שטפי דם, זאת לא באמת פציעה. מבחינתי, מדובר בשיקוף של החסימה שהייתה בחלקים הפנימיים יותר של הגוף, שעולה למעלה ומתפזרת. אבל איך יכול להיות שלאשתך יש סימנים של חסימות? לא יכול להיות, אבל... לא יכול להיות. אישה שמקבלת את הטיפולים האלה מתי שהיא רוצה. אנחנו נדבר על זה בבית, יסמין. למרות שאנחנו רואים כאן אפקט מאוד חזק על האור ועל השריר ושאיבה חזקה, חשוב לציין, כאשר הטיפול הוא מיומן, לא כואב.
זה לא כואב, זה אפילו מאוד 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 נעים. יש לי הרבה מטופלים ומטופלות שפשוט התמכרו לשיטה הזאת. אני מטפל גם בשיטות אחרות, והם כל הזמן. זה יכול ממש להוריד צינון, זה יכול לעזור אחרי שפעת. אנשים היום מדדים בחולשה, ברפיון אחרי שפעות. בפירוש, כן. אחד המקומות שבהם אני כמטפל נחשב לקוסם, כאילו קוסם, זה כאשר מגיע אליי מטופל בשלבים ראשונים, חשוב להדגיש, שלבים ראשונים של הצטננות השפעת. יש כאן מספר נקודות, הנחת כוסות רוח עליהם, פשוט גודעת את התהליך. דווקא בשלבים הראשונים. אני חשבתי ככה של להתעורר אחרי החולשה הנוראית. אפשר, אבל זה פחות, האפקט הוא פחות דרמטי. שבשלבים הראשונים, שאני אומר, נראה לי שאני הולך להיות חולה, ואני לא עושה עם זה שום דבר, ואז למחרת קם חולה. אז כן, אז זה הזמן. זה בדיוק הזמן. אני מאוד מודה לך. בכיף גדול. אורי אלישר, בכיף ולך גדול. יסמין, תודה רבה, ותמשיכי להיות יפה. ואנחנו עם פרסומות, ואחר כך אומנות אקולוגית.